Thank you for listening. צריך לדון את כל אדם לכף זכות דן כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות ואפילו מי שהוא רשע גמור צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב שבאותו המעט אינו רשע ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לכף זכות על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות ויוכל להשיב לו בתשובה עודה כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות צריך לדון את כל אדם לכף זכות ואפילו מי שהוא רשע גמור צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב שבאותו המעט אינו רשע ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לכף זכות על ידי זה מעלה אותו ויוכל להשיבו בתשובה עודה אוי כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות טננאי ננאי ננאי Oh, yeah.
אחד. השירנו אבינו לתורתך, וקרבנו ערכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. אוי אוי, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו ברכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. Oh, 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 oh